מינון לעולם לא להתייאש. את רואה את הציפור הכחולה? אני רואה. ובכן, אמונה היא ציפור כחולה שרואים על העץ. היא אמיתית וקיימת כמו כוכב נוצץ. אין לגעת בו, לקנות אותו או למסור לאחר. אך תמיד הוא קיים ואת העניינים מסדר. אין לגעת בו, לקנות אותו או למסור לאחר. אך תמיד הוא קיים ואת העניינים מסדר. אבל מי שיאמץ אותי חייב לאמץ גם את הדובון. אוהם.